בוקר טוב, הנרי. בוקר טוב. מה נשמע? בוקר טוב. אני בסדר, עד כמה שאפשר עם כל המצב הזה. קודם כל רוצה להתחיל ולאחל לכל החטופים בעזרת השם שיחזרו. אמן. לכל הפצועים בעזרת השם שיהיה להם החלמה מהירה. אמן. ושצהל ינצח. אמן. בסופו של דבר. לא בראש. אמן, אמן, אמן. אנחנו כבר מנצחים, שיהיה ניצחון מוחץ. בוא ספר קצת על עצמך. אחת ולתמיד, דף חלק, די. חלס עם כל הצבע האדום הזה לעוטף, מה שנקרא. די. יש מפריע לשידור שלנו כל הזמן. אנחנו רוצים שזה לא יפריע לנו בשטף העניינים. אנחנו יכולים, תראה. בדיוק. הנה, 2016, בוא נחזור ל-2016. ספר. אז לא הייתי לוחם בצבא, הייתי מפקד בבית ספר צבאי במערך הטכני של חיל האוויר, לתלמידים במסגרת צבאית. חזרתי ביום חמישי, ב-14 לאפריל, הביתה עם האופנוע שלי. ברגע שהגעתי ליפו, במקום לרדת מהאופנוע וללכת לאמא לאכול, כדי להמשיך את היום, אמא הייתה בעבודה, אז המשכתי לסבתא לבת ים. עכשיו, באותו רגע שעצרתי, רכב לבן פשוט עצר מאחוריי, לא, הכל בדיעבד, כן, לא נתתי לזה שום חשיבות. וכשהמשכתי לכיוון בת ים, הוא המשיך לנסוע אחריי. באותו רגע, מה זה באותו רגע? אחרי איזה דקה, שתיים, שמעתי פול גז, פשוט סובבתי את הראש, פיצוץ אדיר עליי, ואני כבר קולט את עצמי, כשאני משלים את המבט, אחורה, כשאני 3 מטר באוויר. וואו. עפתי ישר לעץ, ובאותו רגע הבן אדם שפגע בי, המחבל שפגע בי, הוא פשוט ברח ונכנס לתוך הרחובות האלה של יפו. ואני נשארתי שרוע על הכביש איזה חצי שעה, עם רגל על הכתף, והדבר היחידי שנשאר שלם שם, בכל המערך הזה, היה התפילין שלי. וואו, אז, מטורף. אז כן, אתמול הייתי אצל פצוע בשערי צדק, ובסוף השיחה, אחרי 3 שעות, אני עושה לו, תגיד לי, אתה מאמין? כי אם כן, אז תתחזק קצת יותר, כי זה הזמן. אני לא משדל אף אחד, בצורה הכי יפה אני מנסה לעשות את זה. אבל זה סוג של משהו שבאמת נחקק בי, ואמרתי, בוא'נה, הכל נשבר, מצית שהייתה באופנוע נשברה, והתפילין, לא קרה להם כלום, והם לא היו בעטיפה קשיחה או משהו כזה. יואו, זה מטורף. כן, הגעתי לבית חולים וולפסון, מיד לאחר מכן פינו אותי לתל השומר, שאת זה אני כבר לא זוכר, קמתי אחרי 1.5 שבועות. כשאני קטוע רגל, וכל הרגל הימנית שלי מלאה בפלטינות, הוא נתפס, רגע, אגב? לא, לא. אחרי 4 שנים זה נסגר כפגע וברח, אחרי 4 שנים אני מקבל טלפון, אין רימה שלומך מעניינים, תבוא רגע לתחנה, יצא מנקודת הנחה שזה פיגוע הדריסה. אמרתי לו, תקשיב, אני יודע, אני זוכר, אני הייתי שם. בוא, אני לא ילד. נפצעתי בגיל 21 אחרי שהתנדפתי במשטרה והייתי מפקד בבית ספר צבאי. אני קצת הבנתי מה הלך שם באותו רגע. רגע, אז עצרנו בזה שהיה לך פלטינות בצלך, דריל אחד קטועה, וכך אתה מתעורר, ובעצם מתחיל... ככה אני מתעורר ומתחיל את החיים. השאלה העיקרית שעמדה לנגד עיניי זה איך אני חוזר לגלוש. פחות ללכת, ללכת זה לא מעניין אותי, זה... האהבה של החיים שלי, חוץ מהאנשים, זה היה גלישה. התעוררתי בתל השומר, שיקום של כמעט שנה, ומיד לאחר מכן, כשאני יוצא הביתה, המשכתי את השיקום בעצם בים, חזרתי לגלוש עם פרוטזה, וואו, זה לא פשוט. זה לא שמעתי, זה קשה, לא? יש עכשיו קבוצה של קטועים בארץ, דרך עמותת הצעד הבא, שבאמת לוקחים כל שבוע חבר'ה קטועים, שמים אותם על גלשנים, ויאללה, תתחילו לגלוש. איך? חבר'ה מאוד מצליחים. יש לנו גם את נחמן בלולו, שהוא קטוע רגל מתחת לברך, והוא פשוט עף על הגלים ברמה... נראה לי הם גולשים יותר טוב מאיתנו. לפני חודשיים הנרי זכה באלוף העולם בסקי, את יודעת את זה? כן, כן. זה לא צחוק. אז מהגלישת גלים בעצם, בגלל שאני קטוע מעל הברך ואני נכה ברגל השנייה בעצם, יש לי שיתוק בכף רגל שנקרא דרופ פוט. גיא דואק מעמותת, לא מעמותת, סליחה, מחברת שילת, שיקום לוחמים ולוחמות. קרא לי, אמר לי, הנרי, תקשיב, יש לנו חבר'ה של לוחמים שעושים סקי מים, תבוא תהיה איתנו. אני אומר לו, אני לא הייתי לוחם, הוא עושה לי מה זה משנה, אבל אתה גולש. כן. באותו רגע נכנסתי למים, ואחרי 8 חודשים מצאתי את עצמי דרך כל הארגון של סקי המים של הארץ. אני הנכה היחידי שטס לתחרות, והבאתי מדליית ארד ראשונה בחיים שלי. גדול. ומאז אמרתי, טוב, אני אקח את זה כשתי ידיים, כי אך ורק, כי אני רוצה לקדם אנשים אחרים. מדהים. שוב, אני קצת אהיה פוליטיקאי, כן? אני מאוד מאוד מסתכל על החיים שלי ומתכנן אותם. אני תמיד רציתי להוות דוגמה לאנשים אחרים וללוות אנשים אחרים, סוג של להיות
קוראים לזה מנטור וקואוצ'ר, אני לא יודע איך לקרוא לזה, מורה דרך, וואטאבר, מלווה. עכשיו יש לך הרבה עבודה, אני חושב. עכשיו יש לי המון עבודה, המון עבודה, ואני אוהב את זה, ואני אוהב את זה. אני פחות מסכימה עם עכשיו, כי יש לי קרע בברך. ניסיתי לדלות דגל ישראל ולא כל כך צלח לי, נפלתי. אז עכשיו אני בכל יום או יומיים, לפחות פעמיים בשבוע, אני בשיקום בתל השומר ובבתי חולים אחרים, כמו אתמול. ומשתדל לתת מענה לכל הפצועים שהם סוג של במצב שלי, וגם אם הם לא במצב שלי, שוב, עברתי שנה של בתי חולים, והדבר היחידי שחיזק אותי זה האחדות של העם שלנו. כי ברגע שאני הייתי בבית חולים, אנשים שהם קטועים, אנשים שהם נפצעו כמוני... אתה מלווה פה אותך, אחד מהם שכבר גם ראיינו פה בתוכנית. כן. אני כבר אדבר עליהם, אני כבר אדבר עליהם ברשותכם. בדיוק. אבל מאז תחילת המלחמה הזאת אני מוצא את עצמי הולך לבתי חולים, מסביר להם, מדבר איתם, אני כביכול המוקד. אני ועוד אחרים כמובן שהם נכים וקטועים. אנחנו הגורמים לתשובות, לשאלות של אותם פצועים בסופו של דבר. לאיך החיים שלי הולכים להיראות, מה הקשיים, מה הדברים הטובים שהולכים להיות לי, וליטרלי, איך אני מקבל את עצמי. כי בן אדם שהיה לוחם, כל מי שנפצע עכשיו לוחמים, לפני כמה ימים אמרו לי, הנרי, אבל לא כולם אלופים כמוך, לא כולם רוצים לחזק אנשים אחרים ולשבור תקרות זכוכית, כי גם טיפסתי בחרמון והגעתי לפסוגות בהימאליה, עם הפרוטזה, בסדר, אבל לא כולם רוצים להיות ככה, כולם, יש את האנשים שרוצים... לחיות חיים. לחיות חיים פשוטים. נכון. תצאו מנקודת הנחה של לוחם. הוא לא רק היה לוחם בצבא, הוא לא איש פשוט, זה ילד, נער, שמהנעורים שלו חלם לעשות משהו משמעותי בקריירה הצבאית שלו. זאת אומרת שחוץ מלוחמה מנטלית וחוזק מנטלי מטורף שיש לו לפני הפיזיות בכלל, הוא גם יוצא מנקודת הנחה שהוא יפצע. ועם כל הקושי בדבר, הם לא אנשים פשוטים, הם גיבורים שזה חלק מהאופי שלהם. בהחלט, אני מסכימה איתך. נכון, נכון, בהחלט הם אנשים מיוחדים. והם הולכים לעשות את זה בדרך הכי טובה שיש, מחילה. נפגשת עם שלום, אנחנו גם ראיינו אותו. מה, איך היה המפגש? זה היה מפגש מדהים. כל מי שיוצא חדר 12 בשיקום תל השומר, הוא... יוצא מחוזק. יוצא מחוזק ומחזק אחרים, אני חייב להגיד. שלום ונועם נפגשתי ממש ברגע שהם הגיעו לשיקום. שתיהם היו לוחמים לוחמים בגבעתי וגולני, מכילה, אני מחיל האוויר, אני לא רוצה לערבב. חושב שגבעתי, אני חושב. לא משנה. בכל מקרה, שלום ונועם, הם היו לוחמים שעברו את השביעי באוקטובר בצורה מטורפת. לכל אחד מהם יש סיפור גבורה דווקא את הסיפור אנחנו מכירים כי ראיינו אותו, אבל אותי יותר מעניין, במפגש שלך איתה, מה אתה יכולת להגיד להם שעודד אותך? שאנחנו לא אמרנו. אם יצליח לי עם בחורות. יפה, שאלה טובה. זו השאלה הראשונה. שאלה טובה, מה ענית? זו השאלה הראשונה ששתיהם שאלו אותי. יצליח לך יותר. ואני יודע שיולי הצופה בי עכשיו, אני אוהב אותך, אבל חד משמעית. אני חייב לסמן בקטע האופטימי הזה, זה מה שנקרא, בנימה אופטימית זו. אבל אני באמת חייב לתת עוד איזה חיזוק קטן. בדיוק, נראה לי בפרסומות או משהו, דיברת על כמה אנחנו מאוחדים כשקשה. שוב, גם את התקופה הזאת, עם כל הקושי שבדבר, אנחנו נעבור. נכון. ויהיו לנו עוד רגעים יפים ושמחים. שם זה המבחן האמיתי שלנו להיות ביחד מנצחים. נכון. ובהזדמנות זו אני רוצה להודות לארגון זהות שעשה את הסרט עליי, על שלום ועל נועם, שהופץ בכל הבתי ספר הממלכתיים בארץ, ולאלי ליפשיץ המנכ"ל שמקדם את היום ההוקרה המדהים הזה בצורה ממש יפה ומכובדת. אז תודה לכל מי ששותף איתי לדרך, ואני לעולם לא לבד, ותודה לכם. כל הכבוד. אין עליך, זה היה מקסים. תודה, דיברת מהמם, הנרי, תודה, תודה.